שלום וברכה. היום נלמד הלכה מהלכות שבת קודש. אדם מחזיק בידו שעון מצוין, שעון עם כפתורים, והוא כמובן מתפקד רגיל, אין בעיה. שאלה היא, מותר ללכת בשבת ששעון יד נמצא בכיסו? שהרי פעמים רבות גם ביום חול הוא רואה שהשעון היה בכיס, נלחץ הכפתור והשעון זז, אם זה לסטופר, אם זה לתאריך, אם זה למנורה. האם בשבת זה מותר או אסור? הלכה למעשה, אין מה לחשוש בזה. א', זה ספק פסיק רשע. מי אמר שזה ודאי יהיה? לא בטוח. וגם זה לא נוח לו. מי רוצה שהשעון ילחץ? אני רוצה שעון. אדרבה, פה מפריע לי. אם ילחץ יעבור לשעון אחר, לא נוח לי מכך. אם תגיד לי, לא אכפת לי? לא אכפת לי ולא ניחה לי, זה אותו דבר בהלכה. וגם אם ילחץ זה שינוי, זה לא דרכו. ככה לוחצים בשעון שהכיס והמכנסיים נלחצים והכפתור נלחץ. במכלול כל הנימוקים האלו, אין מה לחשוש לזה ואין מה להחמיר בזה גם כן. אלך עם שעון בכיס, שבת הוציא אותו, ראה, קפץ לי לתאריך. כמובן שלא יגע. נניח אותו בצד, עד אחרי שבת, ואז יחזיר אותו לשעון הרגיל. אבל, שהוא הולך רגיל, אף שיש חשש, על פי ההלכה, החשש הזה, הוא לא חשש שאוסר ללכת עם השעון בכיסו, והנימוקים שהזכרנו. תודה רבה.